חלפו מאז החליט דוד בן גוריון להתפטר מראשות הממשלה ולעזוב בפעם השנייה והאחרונה את ירושלים לטובת שדה בוקר. גנזך המדינה חשף היום את הפרוטוקול מאותה ישיבת ממשלה דרמטית, שונה מאוד מכל מה שאנחנו מכירים היום. אודי סגל עם הכתבה. ראש הממשלה התפטר. זה היה לפני 50 שנה. בהפתעה הגמורה, דוד בן גוריון מגיע לישיבת הממשלה ב-16 ביוני 1963. הוא מטיל פצצה. זהו, נגמר לי, איני יכול עוד, בסגנון מפייניקי, מתומצת, מחוייך, מעורר געגוע. אני מבין שאחרי הישיבה הממשלה כולה הולכת לאכול אצל הנשיא, ואחרי הארוחה אני מגיש את התפטרותי לנשיא המדינה. אני רוצה להגיד לחברים, אני פורש לגמרי מתוך צרכים אישיים שאין להם שום קשר עם בעיה או מעשה כלשהו. השרים עמומים, למרות השחיקה במעמדו, הוא עדיין עכשיו המנהיג היחיד הכל יכול, הוא מבקש לאשר לו חופשה. השרים מנסים לשכנע אותו להישאר. לבסוף אני רוצה לבקש, עד שתקום הממשלה החדשה, תנו לי חופש. יגאל אלון אומר, אולי אפשר לדחות זאת בשבוע ימים. בן גוריון משיב, לא, איני יכול לצערי להמשיך. הדבר היחידי שאני מבקש, חופשה. אלון אומר, לכל הפחות כמה חברים הופתעו, אני הופתעתי, יש מנהג שאם מבקשים לדחות עניין, דוחים. בן גוריון משיב, יגאל, תאמין לי, שאינני יכול. אשכול לוקח פיקוד, הוא לא מאשר את החופשה, ובן גוריון מגיש באותו ערב את התפטרותו במכתב פשוט ולקוני לנשיא. שבוע לאחר מכן, מתכנסת הממשלה שוב, ראש הממשלה המיועד אשכול נפרד מבן גוריון. מהמסמכים עולה הרוח המבודחת המכובדת של השיח סביב שולחן הממשלה. בן גוריון פותח, לא נתתם לי חופשה, לעוד פרידה אמשול בכם ביד חזקה. רשות הדיבור לשר האוצר. אשכול אומר, ברשות היושב ראש, לא יושב ראש, אלא ראש הממשלה, מתקן אותו בן גוריון. אשכול אומר, סליחה, ברשות ראש הממשלה, אומר לכם, אומר לך שמעולם לא היה קשה לי דבר כזה, לא מתוך חולשת דעת, אבל אני צריך לדבר בנוכחותך ולהגיד דברי פרידה. לא נחוץ, אומר בן גוריון. אשכול ממשיך, אני יודע שבלב כולם תבועה הכרה שאתה איש שבימינו הקים, בנה את המדינה, את הצבא, ואמרתי פעם ואני חוזר ואומר, מי יודע אם לא אתה, אם היינו מגיעים למצב שבו אנחנו נמצאים עכשיו. בשביל העם בישראל, אתה ישראל. אתה בונה ישראל, אתה איש ישראל. We are serving as an example to our neighbors that they must not remain in their abject poverty, in their slavery. They can imitate us and lift themselves up. המהלך הזה מוביל לחילופי הנהגה בישראל, הוא מהפך בחיי אשכול, שהקים תוך זמן קצר, 5 ימים בלבד של מסע ומתן קואליציוני, ממשלה חדשה בראשותו. באותם ימים הוא רווק אחרי מות רעייתו, הוא מנהל קשר רומנטי סודי עם דליה קרמל בניו יורק. הוא מבקש ממנה שאת מכתביה תשלח במעטפה כפולה. את המעטפה החיצונית תמען אל יועצו הכלכלי שלמה אמיר, ועל המעטפה הפנימית תכתוב אישי ועבור אבי תמה, על שם ביתו, תמה שוחט. ובכן, אשר יגורתי בא, בן גוריון הלך, ואני גלשתי לתפקידים חדשים. נעקרתי מהקודמים ויש צורך לצלול למים חדשים עמוקים, צוננים ורותחים, ואני צועד קצת מפוחד ומחפש מחסה לגב. אינסטינקטיבית, כותב אשכול. יש כאן גם צניעות וגם חשש אמיתי בפרידה מאבי האומה. ברקע הפרשה וגם פרשת המדענים הגרמניים במצרים והמשבר עם ארצות הברית בשל בניית הכור בדימונה. 4 שנים אחר כך מוביל אשכול את מדינת ישראל למלחמת ששת הימים ונכנס להיסטוריה בגדול. דבר אחד לא השתנה, המים האלה עדיין צוננים ורותחים.